אבל לא רואים זה טוב. כן, אבל נביא עוד אחד. תלם את זה לאט, לא יודע איך אני יודע. זמן? כן. 3, 4, תלם. כזה מטורף. נו, זה לא מגיע. זהו. תלם. עוד השארות את כל המחוזים שאני מביא אותך. יואו. תראה מה זה? אבל איך זה נהיה ברד? זה לא תגיד שזה קרח. אתה עושה את זה. תמשיך. יש לי מספיק מספיק. יואו. זה מטורף. תקשיב, זה משהו לא תגיד זה... תקשיב, זה לא מספיק, לא תגיד שזה קרח וזה נהיה עכשיו ברד. זה מים כאילו קפואים, אבל זה לא בני קרח. טוב, נו בסדר, לא יודע מה אני עשיתי כאן. יאללה. לא זכר, תביא לי לנסות. רגע, מה אתה תצליח? לא כזה מהר. הנה, הופה. זה ממש מהר. מאוד מהר. שוק. יאללה.